היא גם במקום של, את במקום עוד של נתינה, המון נתינה, ובעצם את פחות מקבלת ממה שאת נותנת. כלומר, הזוגיות הזו בעיניי לא מספיק מתאימה. וכדי לחזק את הזוגיות הזו, תצטרכי בעצם לאפשר לבן זוג להפוך להיות אחד שנותן הרבה ומכל הלב. ואיפשהו אני מרגיש אותו כילד שעדיין לוקח, אבל זה קשור למהות שלה. זאת אומרת שהזוגיות הזו היא עדיין לא מספיק מתאימה, לא מספיק חזקה עבורה. אני מצטער להגיד לה את זה ככה, כי את אדם שנותן הכל... אתה רואה מישהו אחר באופק? יש מישהו אחר באופק. לקראת סוף השנה, אני מדבר על פחות או יותר חודש נובמבר ודצמבר, יותר מתאים לה גם מבחינת העיסוק ומבחינת הגיל שלו, יותר בשל, לכן הייתי מחכה קצת עם זה. אני אמורה להגיד, אם זה כאילו משהו, אני אמורה להשאיר שלו באיזה תחום, איך אני אעשה אותו? אוקיי, אני מקווה, שנייה, אני שואלת את השאלה, אני מקווה מי התשובה, אין שום בעיה. אוקיי, להכיר אותו, דרך העבודה, דווקא, דרך העבודה זה מישהו שיבוא כנראה לראות, לבקר, יכול להיות שזה אחד מההורים שמביא אחד מהילדים, והוא פשוט מה שנקרא נדלק עלייך, וככה הקשר מתחיל. זה הכיוון. נשמע לי שאת לא צריך לצאת מהכל כך, ילד. ממש לא. תזרמי, לא צריך לשערי. לא טוב. תכתוב לי במה שיש כרגע. אוי.